תודה רבה, דוקטור נווה טוב. דוקטור ארי גורדין, בעיות אוזניים. בעיות אוזניים, אכן. משהו שיכול להדיר שינה, גם מהילדים, גם מאיתנו ההורים. זה לא רק הכאב, וזה כאבים שאמרו לי שזה כמו כאבים של לידה, דלקות אוזניים אצל ילדים. זה אכן כואב מאוד. זה גם בעיה שיש סכנה בדלקות אוזניים חוזרות. בהחלט יכולה להיות בעיה, במיוחד בילדים שסובלים מדלקות בתדירות גבוהה. זה יכול להשפיע על נושא השמיעה בטווח הקצר וגם בטווח היותר ארוך. בוא נתחיל רגע גם בעצם ממה זו דלקת אוזניים. כן, אז זה שם כללי שבעצם האוזן מחולקת לשלושה חלקים. יש את האוזן החיצונית שכוללת את האפרכסת ותעלת השמע, האוזן התיכונה שכוללת את עור התוף וחלל, איזשהו חלל, והאוזן הפנימית ששם איבר השמיעה. רוב הדלקות בילדים קורות באוזן התיכונה, בילדים הקטנים לפחות, והן דלקות של חורף שקשורות לנזלת, הצטננות, למחלות ויראליות. הדלקות של האוזן החיצונית, שהן שכיחות יותר בקיץ, והן קורות גם במבוגרים וגם בילדים, הן אופייניות יותר לחשיפה למים, לניקוי עצמי, בריכה, וזו סוגיה אחרת, גם הטיפול בה הוא שונה לחלוטין מאשר דלקת של האוזן התיכונה. שני הדלקות אבל כואבות די באותה מידה. אתה לא בעד לנקות את האוזניים עם הקיסם, נכון? חס וחלילה. תסביר את זה, תסביר את זה. להסביר את זה, קודם כל זה לא עושה את העבודה, כי הקיסם בנוי בצורה כזאת שהוא מוציא חלק, אבל חלק הוא דוחף פנימה. ואז יכול להיווצר מצב, וזו מצב די שכיח, שבו השעווה מצטברת בצורה כזאת שהיא חוסמת לחלוטין את האוזן, ואז זה גומר ללחץ, לסתימה, וצריך לבוא לרופא כדי שינקה, וזה הרבה יותר קשה לנקות שזה סתום לחלוטין. אז איך כן לנקות אוזניים? רק אני אשלים, דבר שני, הניקוי יכול לגרום לפציעה, וזה קורה הרבה פעמים. הפציעה בתוספת עם מים יכולה לגרום לדלקת, וזה אכן תופעה שכיחה, שהדלקות הן, של האוזן החיצונית לפחות, נגרמות מניקוי עצמי וכניסה של מים. איך, קודם כל, לא לנקות לבד. יש תכשירים שנועדו לרכך את הפקקים, תכשירים מסחריים שמבוססים על שמן, שמרכך את הפקק וגורם, יש להם גם איזושהי תכולה שגורמת לפירוק של הפקקים, ויש אנשים שיש להם נטייה מכל מיני סיבות, מבניות או גנטיות אפילו, להצטברות יתר, אז הם צריכים לבוא לרופא מדי פעם. אוזנייה יכולה לגרום נזק? אוזנייה? כזה דבר בתוך האוזן יום שלם? לא. אבל זה ידוע שאנשים, למשל עם מכשיר השמיעה, יש להם יותר בעיות של שעווה ופקקים, בגלל שהשעווה, הם מרכיבים את המכשיר כל היום, והשעווה לא מתפנה. האוזן בנויה בצורה נפלאה, לזה שיש שערות שדוחפות את השעווה החוצה, וברגע שהאוזן סתומה, למכשיר שמיעה או אוזנייה כל היום, זה יכול לפגוע בפינוי העצמי התקין. בוא נחזור לילדים. זאת אחת הבעיות השכיחות דלקות אוזניים. מאיזה גיל זה מתחיל? זה בדרך כלל מתחיל מגיל חצי שנה, ושיא השכיחות זה בגיל שנה-שנתיים. ככל שהילד גדל, יש פחות ופחות דלקות אוזניים של האוזן התיכונה. אנחנו מדברים על הדלקות חורף, של הדלקות שבדרך כלל התסמינים שלהם זה חום גבוה, אי שקט רב וכאב, וילד שיתלונן על כאב, שיכוון את זה לאוזן. למה זה בדרך כלל חוזר? יש לזה מספר סיבות. הסיבה העיקרית זה המחלות הווירליות של דרכי הנשימה. ילדים, במיוחד שנכנסים לגן, בשנה הראשונה חוטפים המון מחלות ויראליות, והמחלות הוויראליות האלה הם הטריגר העיקרי להתפתחות של דלקת אוזניים. כי בעצם הזיהום לא בא מבחוץ מהאוזן, הוא נכנס מהאף. בתעלה שמקשרת בין האף לאוזן, ברגע שיש נזלת וגודש, החיידקים נכנסים דרך האף. מתי צריך לטפל? זו שאלה מצוינת. יש לזה מספר גורמים. כמובן שזה תלוי בגיל של הילד. ככל שהילד יותר צעיר ופחות יכול לתת מידע, איך הוא מרגיש, מה מפריע לו, אז נטייה לטפל יותר. אבל היום יש יותר נטייה לא לתת טיפול, אנטיביוטי לפחות לדלקות אוזניים, כי זאת מחלה מאוד שכיחה, והיא בדרך כלל עוברת לבד.
יש מדינות באירופה, למשל בהולנד, שהנטייה שם בכלל לא להשתמש באנטיביוטיקה, ואין להם יותר סיבוכים מאשר בארצות הברית, ששם משתמשים המון באנטיביוטיקה. גם בארץ יש אזורים, זה תלוי ברופאים וגם בהורים בעצם. מה שחשוב זה לתת משהו נגד כאבים לילד, כי זה מאוד מאוד כואב, כמו שציינת, וגורם לי אי שקט והתעוררות בלילה, אז לתת נגד כאבים, גם אם לא נותנים אנטיביוטיקה, לתת משהו נגד כאבים, זה בהחלט משהו יש דרך למנוע את זה? זה תמיד, זו שאלה טובה, כי כמו שאמרתי, הסיבה העיקרית זה חשיפה למחלות ויראליות, בדרך כלל שנדבקים מילדים אחרים. אז האם... לבודד את הילד. אם נשים את הילד בתוך בועה, אז הוא לא יחלה. אבל מצד שני זה גם לא איכות חיים, ומה שקורה שהורים ששומרים את הילדים שלהם עד גיל 3-4 ומכניסים אותם אז לגן, אז הם חוטפים את כל הדלקות. אז לצערי אין איזה משהו שהוא ממש יעיל, אבל חשוב לחסן את הילדים, להעניק, כי בהענקה מועברים נוגדנים, וזה מאוד יכול לעזור. לא לתת בקבוק בלילה בשכיבה, כי זה איזשהו גורם סיכון לזה באמת? כן, בהחלט. וואו, אוקיי, נו גדול לי, כן. עישון של ההורים גורם סיכון שמגביר את הסיכון לדלקות אוזניים. כמובן שאחים, אחיות, שיש הרבה שבגילאים הקטנים גם כן מדביקים אחד את השני. גם זה אין כל כך, אי אפשר לבודד את הילד, אבל זה הדברים העיקריים. דיברנו קודם, נגענו בזה, שיכול להיגרם נזק לשמיעה בעקבות דלקות אוזניים. נכון. זה לא דבר שכיח, הדלקות הן שכיחות מאוד, ברוב המקרים הדלקת חולפת, השמיעה חוזרת לנורמה. אבל בילדים שיש להם דלקות חוזרות בתדירות גבוהה, יכול להיגרם נזק לעור התוף, קרע בעור התוף שלא מחלים, וזה יוביל לליקוי שמיעה. וגם הדלקות החוזרות יכולות לפגוע במבנים של האוזן בצורה כזאת שזה יפגע בשמיעה. זה לא תופעה שכיחה, אבל זה בהחלט תופעה קיימת שיש לה השלכות לטווח ארוך על השמיעה. תודה רבה, דוקטור גורדין. תודה רבה. נווה טוב, דוקטור נווה טוב. אנחנו ניקח הפסקה, ואז כל מה שכדאי וצריך לדעת על הדמיה, MRI, למי היא מיועדת, מתי היא מומלצת ואיך מתבצעת הבדיקה, וגם כיסא אחד שיפתור לכם בעיות גב וברכיים. פילאטיס וונדה צ'ר, כל הפרטים מיד, כבר אנחנו חוזרים. לא, כאילו, לא נותן את הבת שלי בלילה. למה אתה עושה דבר כזה בלי לדבר איתי? נו מה? עכשיו אולי גם אני צריכה לבקש ממך אישור בשביל לנשום? פעם את עברת את הגבול. מאמי! What, מאמי מי? אני מפריעה? אנחנו באמצע רעיב? אמא, זה ביני לבין אשתי. למה את חושבת שאת יודעת הכל? מאמי, אני לא רוצה לריב! פנחס, די עם זה! כל הזמן משתיקה אותי ובסוף... שניצל. ב-2010 חליתי בסרטן העצמות. בעקבות הטיפולים הכימותרפיים גם השיער נושב. והמבטים שמקבלים ברחוב זה קשה, גם לפני בת מצווה. מבצע התרמת שיער ארצי לילדים חולי סרטן. במשך 3 ימים ייפתחו עשרות מספרות ברחבי הארץ למי שחפצה לתרום שיער. השיער שלך, החיוך שלהם. עמותת זיכרון מנחם למען ילדים חולי סרטן. אתה לא רואה את האופק שלה בכלל? לא, זה בלתי אנושית המשימה הזאת. יאללה, יאללה, יאללה! זה חומה שהיא בעצם ארץ שלמה, אם אתה מסתכל לאורך שלה ולתוכן שלה. ואתה... המרוץ למיליון, בראשון. הערב. מוכן לירי, ממליץ לשגר. 1900 טון של פלדה. אסור שידעו איפה אנחנו, מה אנחנו עושים, מי אנחנו. אולפן שישי בצוללת שעל פי פרסומים זרים, בעלת יכולת שיגור של נשק גרעיני. אני מוכן לכל אויב ולכל יד שיתנו לי. כולל איראן. לא אוסיף מעבר לזה. אולפן שישי, הערב ב8.